שלום לכל הצופים והצופות. היום אני רוצה לדבר על משהו שקורה לחלקכם, אני מניחה. מהן הסיבות האפשריות לכך שמה שאתם מבצעים לא נשמע כמו המקור? כמו מה שאני מנגנת, כמו מה שמישהו אחר מנגן, כמו השיר המקורי שאתם מנגנים איתו. אז ככה, קודם כל, אופציה מספר אחת, שזאת אופציה די נפוצה. אתם לא מכוונים את הגיטרה, הגיטרה שלכם לא מכוונת כמו הגיטרה, נגיד שלי, למשל. שבהן ננינה וגילית כל האלות שבדרך שאלת. ואז זה פשוט נשמע לא קשור אחד לשני. אז דבר ראשון, לפני שאתם מתחילים את השיעור, או לפני שאתם מתחילים את הג'ם, את הנגינה, לוודא תמיד שהגיטרה שלכם מכוונת. זה דבר ראשון. דבר שני, לא שמתם את הקאפו במקום הנכון. יכול להיות שאתם עכשיו לומדים ממני שיר, ואני שמתי קאפו נגיד בסריג השלישי, ואתם פשוט לא שמתם לב שאני עם קאפו, ואתם מנגנים בלי קאפו, וזה נשמע אחרת לגמרי. או לחילופין, אני שמתי אותו בסריג השלישי, ואתם בשני, ולא שמתם לב. הדברים האלה מאוד מאוד משמעותיים. שימו לב איפה הקאפו, תנגנו באותו סולם כמו המקור שאיתו אתם מנגנים, ואז לא יהיו לכם בעיות יותר לעולם. סעיף שלישי, אתם לא יושבים על הקצב. אתם צריכים לוודא שאתם באותו קצב כמו הסרטון שממנו אתם לומדים. יש הרבה אנשים שפשוט לא שמים לב, יש להם איזה קצב פנימי בתוך הראש שלהם והם מנגנים לפי הקצב הזה, וזה פשוט לא משתלב, לא מסתנכן ביחד ונשמע רע מאוד. אולי בשביל הדברים האלה כדאי שתשאלו חבר, תתייעצו עם מישהו. שימו לב גם שהקצב של הנגינה הוא זהה לקצב של השירה שלכם. כי יכול להיות שאתם מנגנים בטון, בקצב מסוים, אבל אתם שרים בקצב קצת שונה, אתם לא יודעים איפה להיכנס עם הכל, ואתם בעצם יוצרים סלט שלם. זה היה שלוש. והאופציה האחרונה שאני יכולה להעלות על דעתי זה שיכול להיות שאתם מנגנים פצצה. אתם מנגנים בסולם הנכון, בקצב הנכון, הגיטרה המכוונת, הכל מכוון, אבל אתם שרים בסולם הלא נכון. אתם צריכים לשיר בסולם כמו שהגיטרה שלכם, להתאים את הקול שלכם לגיטרה. יש אנשים שיש להם איזה קיבעון בראש של איך השיר הזה צריך להישמע, מאיזה תו הוא מתחיל, ואז הם שרים איך שהם חושבים שצריך, שהוא צריך להישמע, אבל הנגינה היא בכלל בסולם אחר. אתם צריכים להתאים את עצמכם לגיטרה. אם קשה לכם לשיר בסולם שבו הגיטרה נשמעת לכם, אתם יכולים להשתמש בקאפו. אבל לא כשאתם מנגנים עם המקור. נגיד אם אתם מנגנים איתי, אתם לא יכולים לשים את הקאפו איפה שבא לכם. אתם שמים איפה שאני שמה, אתם מתאמצים לשיר את זה בסולם הספציפי הזה שאני מלמדת, רק כדי ללמוד את הנגינה, ואחר כך אתם יכולים לשים את הקאפו איפה שבא לכם, כשאתם לבד, כשאתם לא מנגנים עם מישהו. אתם יכולים להחליט איפה נוח לכם לשיר, איפה הקאפו יהיה, או לא יהיה. אני מקווה שכל הסעיפים שהסברתי היו מובנים. אם בא לכם לשלוח לי לינק, אם יש לכם ערוץ ואתם גם מעלים סרטונים, אתם יכולים לשלוח לי לינק לסרטון ואני אגיד לכם מה אני חושבת. אם אתם בקצב, אם אתם יושבים על הצליל, שימו לב לכל הסעיפים, הכל צריך להתקיים במקביל כדי שזה יישמע טוב. אם יש לכם שאלות בנושא, מוזמנים לשאול כל שאלה, אל תתביישו, אני עונה להכל. אשמח ללייקים, אשמח להרשמות לערוץ. אני הייתי מיכל הסבירה, נתראה בסרטון הבא. אתם מוזמנים אותי, מוזמנים אותי, אתם מוזמנים אותי. אך, יבינתי. לימוד, צופים בסרטון, שמתם קאפו במקום.